שלום לכם צופים יקרים, אני רוצה בעזרת השם ללמוד איתכם היום משפט שבכוחו לחולל שינוי של ממש בתפיסה החשיבתית שלנו. את המשפט הזה בעצם אנחנו מצטטים מדברי רבי ישראל בעל שם טוב. הבעל שם טוב הקדוש מחולל תנועת החסידות לפני יותר מ-300 שנים, שרבים מהיסודות שלו הם יסודות שהובאו מתורת הקבלה ומגילויים שהיו לו. רבי ישראל בעל שם טוב מלמד אותנו כלל. במקום שאדם חושב, שם הוא נמצא. במקום שבו אנחנו חושבים בעצם, שם אנחנו ממוקמים באמת. בדרך כלל אנחנו מסתכלים במבט הגשמי, אנחנו רואים כיצד אנחנו ממוקמים, באיזה מיקום אנחנו נמצאים. ובעצם כשאנחנו שמה, אז אנחנו שמה. מגיע בעל שם טוב הקדוש ואומר, זה לא נכון, זה לא מדויק. שאתה נמצא במקום מסוים, לא בכך שהמחשבות שלך נמצאות שם. המקום האמיתי שבו האדם נמצא, זה המקום שבו המחשבות שלו נמצאות. בואו ניתן דוגמה. אדם נמצא בשיחה עם חברו. הוא שומע את הדברים, הוא מדבר, אבל הוא מרוכז בחופשה שאמורה להיערך בשבוע הבא. והוא כל כך מרוכז שם, עד שחבר שלו אומר לו, אתה איתי? אתה פה? אז אמרו לו, כן, בטח שאני פה, אז איפה אני? באלסקה, ברור שאני פה. אבל לא בכדי בני אדם שואלים את עצמם או את זולתם, אני פה? אתה איתי? הרי אתה רואה שהוא מולך. אנחנו מבינים שתודעתו של האדם היא זו שבאמת קובעת. כאשר אדם חושב ומרוכז במקום מסוים שבו הוא רוצה להימצא, אז המקום הזה, התפיסה היא מה שבעצם מנתקת אותך מהמיקום הגיאוגרפי הפיזי שלך ומעבירה אותך למקום אחר. בארצות הברית ישנה עיירה מחוץ לניו יורק שקוראים לה ניו סקוור. העיירה הזו נוסדה על ידי האדמור מסקוור. סקוור זו היא חסידות שמקורה ברומניה, והאדמור שהקים את החסידות הזאת מחדש הוא בעצם ניצול מהשואה בדרך מאוד מעניינת ש... קוראים לה פעולה חשיבתית. אותם נאצים הגיעו לעיירה יאס שברומניה, והם רצו פשוט להשמיד שם את היהודים כדרכם, והדרך היחידה שעמדה לרשותם היא להעמיס אותם על קרונות הרכבת, להסיע את אותה רכבת הלוך ושוב, שוב הלוך, הדוחק, הצפיפות והחום במשך שעות רבות יביאו לחיסול מהיר של אותם יהודים. זו הייתה מזימתם, זו הייתה מטרתם. בשלב מסוים, במהלך אותה נסיעה, נסיעת מוות, אחד היהודים שהיה דחוק וצפוף ביחד עם האדמור, ועם עוד אלפי יהודים באותה רכבת, רכבת מוות, אומר לו, כבוד הרב, אני מרגיש שאני עוד דקה מת. אני לא יכול, אני לא יכול. האדמור אמר לו, תעצום עיניים, ותחשוב שאתה עומד ליד מעיין, עם מים קרים וצלולים, ואתה מושיט כוס לתוך המעיין, אתה מוציא את הכוס ושותה לרוויה. תתאמץ, תחשוב על זה חזק. היהודי עצם את העיניים, והוא נכנס לתוך אותם תיאורים שהאדמור אומר לו, ומה שקורה שם, שמתוך כל אותה רכבת ניצלו שני אנשים, האדמור והיהודי הזה. כוח המחשבה הוא כוח עצום שאנחנו מנתבים את עצמנו להפיק נכון, להפיק חיובי. כאשר אנחנו זוכרים שאחד הכללים היסודיים בשליטה על מחשבות הוא שאנחנו לא יכולים לחשוב על שתי מחשבות בבת אחת, אנחנו יכולים להיות מרוכזים אך ורק במחשבה אחת. וממילא כאשר אנחנו מדבקים את המחשבות שלנו לדבר הנכון, החיובי, הבריא, שאותו אנחנו באמת רוצים לחשוב, אנחנו מתאמצים לרכז את המחשבה שלנו לכיוון אחד, אנחנו אט אט מנתקים את עצמנו גם ממקום וממצב שלילי שאנחנו חווים ואנחנו עוברים. ככה אנחנו יכולים להסתגל עם קשיים, עם משברים חלילה, עם ניסיונות שאנחנו יודעים לנתב נכון את המחשבות שלנו. כי במקום שאדם חושב, שם נמצא האדם. שנזכה למחשבות טהורות, למיקום טוב, למיקום נכון, ושיהיה גם נוח. בהצלחה.